יש משהו שאתה מתחרט עליו? מתחרט, כאילו, אתה יודע. כן, אני יודע. חברה שלי בכיתה י', אתה יודע, בגדתי בה. די ארצות. לא ציינתי בכיתה י'. משהו שאתה מתחרט עליו. תן דרמטי. היית בצבא? כן. ירית בילד? כן. ירית בילד. ירית בילד, אחי. כן. כמה? 16, 17, משהו כזה. באמת כאילו? כן. ירית בילד? מה זה ילד? אתה יודע, חבל. זרק עליי שתי רימונים, ירה לה עם קלאץ'. אז יריתי בו. הרגת אותו? כן. רגשות כלשהם לסיני? מה לך ולסיני? אחלה, יש לך רגשות לברלין? כן? לא, זה גם לסיני, מה אחלה מקום. רגע, אז יש לי שאלה. נו. לא בקטע של לכבוש, אחי, לבלות בסיני, זה סבבה. בטח, שתהיה של המצרים. נו, נכון, מה? אני אחזיק במה שמרגיש שלי. בסדר גמור. רגע, יש לך רגשות לגדה ולשומרון? רגע, יש לי שאלה. מה לך ולגדה ולשומרון? מה שלנו? תן לי משהו שהוא שלי. מה כן שלי? ככה אתה, בתור הבחור פה שמייצג את הדעה הזו, מה שלך? תל אביב פה שלנו? בתור בן אדם? בתור בן אדם? אין לי הרגשה של שלי, לא שלי. לא, גם לי. אני בן אדם אוניברסלי. אני רוצה לגור כאן, אני רוצה לגור כאן, אני רוצה לבקר כאן, אני רוצה לבקר כאן, אני אבקר. זה חשוב לי מה יש שלי ומה לא שלי? חשוב לך מה שלך ומה שלך? זה המנטליות הישראלית, זה מה שאני אומר. לא, זה לא מנטליות ישראלית, אחי. זה כן מנטליות, מה אכפת לך מה שלך ומה לא שלך? זה טבע האדם, אחי. איזה טבע האדם? זה טבע האדם. מה, אתה חי לפני 700 שנה? לא. 10,000 שנה? ברמה הזו לא השתננו.